ותסיים כאן עם כרטיס לאירופה. שאלה נכבדת, כרטיסים לאירופה בכלל שאלה בימים האחרונים. בוודאי שמעתם על, אומרים, 1,000 ישראלים ששילמו לכרטיס לגמר ליגת האלופות, אך קיבלו נדה. הנה לפניכם סיפור חלופי על מישהו שלא שילם לליגת האלופות וקיבל כרטיס. מה קורה, אלוף שלי? מה יש לך? חצי גמר ליגת האלופות, אייקס נגד טוטנהאם. אבל זו בעיה. כי היום אנחנו אמורים להעניק זוג כרטיסים לגמר ליגת האלופות. לא היה כדבר הזה! וואי, חזר לי הכל. די כבר, חפרת, תמצא משהו אחר. רגע, רז, לאיפה אנחנו נוסעים? בוא תראה. קבל, איתי לוזון, מורה לחינוך גופני מבאר שבע, ואנחנו נוסעים לבית ספר שבו הוא מלמד כדי להפתיע אותו מול כל התלמידים. ואני רק מקווה שהוא יצליח לעמוד בהתרגשות הזאת שתהיה לו. ליגת האלופות! אנחנו מתקרבים לבית הספר, עוד רגע הפסקה, ואתה יודע מה הולך להחליף את הצלצול היום? ברור. אתה מורה איתי לוזון? אני מורה איתי לוזון. הגענו לך את גמר ליגת האלופות. נדב, אתה יודע שאיתי הוא לא הבן אדם היחיד שאנחנו מפתיעים היום. למה, יש עוד זוכה? יש זוכה. הבחור נשוי. יזמה שבית. לא, אתה בוכה? אתה סתם עומד עליי. פעם ראשונה שהוא זכה במשהו, אגב. לא, הוא זכה פעם, זה פעם שנייה. זה פעם שנייה. עשיתם לי בן אדם חשק להתחבק. אלא נדב, עשינו בן אדם מאושר, בוא נלך. ברור. רגע, אתם יכולים לחתום לי על הגבס? ואני נוסיף גם את התוצאה של הגמר, אבל לא לגלות. ביי, תודה רבה. מי שלא ראה את השמחה של איתי לוזון, לא ראה שמחה מימה. אתה יודע מה בא לי להגיד עכשיו? דר בלק. ניסים ונפלאות בליגת האלופות! עזוב, תישאר כבר אם לא היה כדבר הזה. לא היה כדבר הזה, נשאר ברכות לאיתי לוזון.